יצאתי להליכה לפני שעה לנשום אוויר, פתאום מתחיל כזה מבול. וגם אני רחוקה רצח מהבית, כאילו קוסמק, אוי ואבוי לי, אוי ואבוי. איך זה תמיד קורה? אני פשוט השלמתי עם המצב, נמאס לי לרוץ. כאילו, אני חושבת על זה. לא סיימתי לרוץ, לא סיימתי לרוץ. אומייגאד, אני חושבת, איך זה, יו. הבית שלי שם. אוי שיט, אני מטפטפת על המעלית. אני רק רוצה להגיד שיצאתי מהבית יבשה. זה הכל. יצאתי מהבית יבשה. אמא.